הצעה הזאת שרונית קבלה, אז זה מייתר את ההצבעה שלך, לא? הצבעה שלישית. זה מייתר את ההצבעה, גמר, אי אפשר להצביע בעד גם וגם. נצביע הצבעה שלישית. לכן ההיגיון שלו, הצעה מול הצעה, אי אפשר שלוש הצעות. יש הצעה שלישית, אכפת לך שיצביעו על ההצעה השלישית? היא אבסורדית, אבל אין לי גבוה. אבל יש לך הצעה, סליחה, ואם היא תתקבל? רגע, רון. זה עומד בבית המשפט, מה אתם רוצים? יכול להיות שגם זה וגם זה. לא, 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 סליחה רגע. גם להוריד וגם לדון? סליחה. שתי הצבעות יתקבלו? אם אי אפשר, סליחה יעל, אם אי אפשר לה... סליחה. לא חשוב. סליחה, אם אי אפשר, תסבירו לי, למה נתנו... יועץ המשפטי הסביר לה שאפשר הצעה מול הצעה. יכולים להיות כמה מתנגדים עם אותה הצעה מתנגדת. אני מבקשת, סליחה, עכשיו יהיה שקט, בבקשה, עכשיו יהיה שקט. אני חוזרת ומציינת שההצעה שכאן קיבלה רוב, סליחה, הייתה הצעה להוריד מסדר היום, ובסוגריים, כל עוד זה נמצא בבית המשפט, זה נרשם בפרוטוקול. עכשיו, זה קצת משונה להתעלם מזה. זה קשור כי זה בהליך משפטי עכשיו. אתה רוצה לדון ולהחליט נגד הפסיקה? אני בעד להצביע על ההצעה השלישית, בבקשה. איך אפשר להצביע על ההצעה השלישית? אני לא יודעת, אני לא יודעת, תגיד. שימו אותם אחרת. אנחנו נצביע בעד ההצעה השלישית. אני לא עושה בעד. עזור, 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 שקט. תעשה הצבעה. רוצים להצביע? סליחה. מי שהצביע להוריד מסדר היום, הוריד את זה מסדר היום. אי אפשר להצביע היום. נכון. כי זה הוא רק מסדר היום. אני לא כלום, אני לא כלום, אני כלי שרת, אני לא מונעת מאף אחד. יש יועץ משפטי, לא, התשובה היא לא, אני לא מונעת ממך כלום. את רוצה להיפגש במדרגות? בבקשה. אני גם כן לא. אנחנו ממשיכים בסדר היום, ההצעה ירדה. אני לא... תראו, בשביל מה יש למועצת העיר ולעירייה יועץ משפטי? בשביל מה יש כאן יועץ משפטי? אני מבקשת מהיועץ המשפטי, מנחם, אני מבקשת מהיועץ המשפטי. תעמידי את זה להצבעה, את ה... כן, להעמיד להצבעה, אבל מי שהצביע כבר לא הוריד, לא יכול להצביע עכשיו. זה מה שמנסה. אני מנסה להגיד, אבל... לכן יש הצעה מול הצעה. אי אפשר גם להצביע להוריד, ואותו בן אדם להצביע בעד הצעה אחרת. אני, בבקשה, אז דברי ראש העירייה. היועץ המשפטי אמר לי להצביע. תמשיכי. קדימה. מה, סליחה, את מתקשקשת. רבותיי, אני רוצה להסב את תשומת לבכם. אני מונעת ממך, היועץ המשפטי. כבוד היושב ראש, תלכי לטון ותגישי עתירה גם, בסדר. אני רוצה לדווח לכם על יריד התעסוקה העירוני לחלוצה הערבית ביפו. תראו אתכם, תראו אתכם. במסגרת מדיניות העירייה. צורה. אני אבדוק את הסוגיה הזאת ואני אחזור עם תשובה שלמה וסגורה לקראת הישיבה הבאה. ועוזבים את ה... עוזבים את הישיבה, להתראות, חודש הבא, חודש הבא פגרה. העולם לא שמענו בשורה טובה על זה. חודש הבא פגרה, אנחנו נתראה באוקטובר, כל טוב לכם, חופשה נעימה, חופשה נעימה לכם. אני רוצה לדווח למועצה על יריד תעסוקה עירוני לאוכלוסייה הערבית ביפו, במסגרת מדיניות העירייה להעדפה מתקנת של האוכלוסייה הערבית ביפו ועידוד גיוסה לעבודה, נוקטת העירייה בשנים האחרונות פעולות יזומות, אחת מהן קיום יריד תעסוקה יהודי. בניגוד למה שרשום אצלכם, מבקש לתקן, הוא מתקיים בפעם השנייה בשלוש שנים האחרונות. ביריד הזה הוצאו עשרות משרות בעירייה בתחומים שונים,
עוזרות וסייעות לגננות, נציגי שירות בקביעה, 106, מנהל הנדסה ורישוי עסקים, עובדים בפיקוח. מבין המשתתפים ביריד הותרו 28 מועמדים מתאימים שכבר החלו בתהליכי קליטה לעבודה. ראוי לציין כי בשלוש שנים האחרונות התווספו לעירייה כ-70 עובדים מקרב האוכלוסייה הערבית. אני רוצה לדווח על עבודות לחידוש הבריכה בכיכר רבין וחיבור שדרות דוד בן גוריון, שדרות דוד בן גוריון ומלכי ישראל. בימים אלה הוחל בביצוע פרויקט לחידוש כיכר רבין והחידוש של שדרות חן, מלכי ישראל ובן גוריון שבסביבת הכיכר, כולל שביל אופניים. במסגרת העבודות יחודש הריצוף בכיכר, תחודש הבריכה שבמרכזה הכיכר ותהפוך לבריכה אקולוגית משופצת ומשוקמת אנדרטת השואה והגבורה של תומרקין, ותחודש נשדרות עם שבילי האופניים והמרחב הציבורי המזמין להולכי רגל. הפרויקט יבוצע בשלבים וצפוי להימשך במהלך שנת 2011. דירוג תל אביב יפו כאחת מ-10 ערי החוף הטובות בעולם. בסקר ערי החוף הטובות בעולם שפרסם בשבוע שעבר המגזין הבינלאומי National Geographic, דורגה העיר תל אביב יפו ברשימת 10 ערי החוף הטובות בעולם. בצעות יחד עם ערים כמו ברצלונה, ריו דה ז'נרו, ניס, הונולולו, סידני וקייפטאון. בהסבר לבחירת תל אביב יפו נכתב בין השאר: תל אביב היא המקבילה החילונית לירושלים הדתית, יש בה מסעדות, מועדונים ודיסקוטקים הפתוחים עד עלות השחר, וביום הסצנה עוברת לטיילת ולחופים שאורכם 13 קילומטר ובמרחק ירידה במדרגות מהעיר. פרסום זה הוא ביטוי נוסף להכרה בעשייה שלכם, שלנו, לשיפור איכות החיים והחוויה שהעיר מספקת לתושביה והמבקרים בה. חשיבותו המיוחדת של הפרסום National Geographic היא בחשיפה הבינלאומית שלו המחזקת מעמדה של העיר כעיר עולם. קו 405, קו הלילה של תל אביב יפו. קו 405 הוא שירות חדש לאוכלוסיית הצעירים בעיר גילאי 18-35. הוא יוזמה עירונית שנולדה בעקבות מחקר צרכים שבוצע בחודשים האחרונים בקרב האוכלוסייה הצעירה בעיר, ומטרתו לאפשר הגעה נוחה וזולה למקומות הבילוי וחזרה, תוך הקטנת תופעת הנהיגה תחת השפעת אלכוהול. קו 405 הוא קו מעגלי מהנמל לפלורנטינו וחזרה, והוא מופעל במסגרת פרויקט קווי הלילה של משרד התחבורה, ובאמצעות חברת דן, אני חושב, מדי לילה מלבד שישי, בין השעות 10 בלילה עד 2:30. בשלב זה מופעל הקו כפיילוט, לפי הצלחתו תיבחן האפשרויות להרחבת שעות הפעילות התדירות והרחבת הכיסוי לאזורים נוספים בעיר. האמת היא שאני מאוד כועס על זה שהם עושים אותו אחת לחצי שעה ולא אחת לרבע שעה. אני טוען שאם היו עושים אותו אחת לרבע שעה הוא היה תופס והופך להיות אז הוא היה הופך להיות מוצלח. כך הם לא נותנים לו את האפשרות להיות מוצלח. פעילות אגף רבעים ושכונות. אגף רבעים ושכונות אותו מוביל חבר המועצה שמוליק מזרחי מקיים בחודשי הקיץ פעילויות ואירועים שונים לתושבי השכונות. במסגרת זו בילו 2,500 ילדים בממדיון ובלונה פארק בתעריפים מוזלים ובהסעות מאורגנות. התקיימו מפגשים של ועדי השכונות עם הנהלת העירייה. הושקע סיירת הורים בדרום מזרח העיר. הסתיים קורס הנהגת נשים בלב העיר וקורס פעילי שכונת נווה עופר. בהמשך הקיץ התקיימו מספר אירועים והופעות לתושבי השכונות. במבצע חלוקת ערכות מגן. במבצע שהחל בחודש שעבר וימשך עד מחצית חודש זה מתקיים מבצע חלוקת ערכות מגן לציבור הרחב. את החלוקה מבצעים עובדי חברת הדואר בחמש תחנות חלוקה ברחבי העיר הפתוחות לציבור מהשעה 10 עד 6 בערב. בבית ספר כפיר, תיכון עירוני זין ובשלושה סניפי אייס ברחוב יגאל אלון, נמל תל אביב וקניון איילון. בשבוע שעבר נפתחה בבניין העירייה תחנת חלוקה גם לעובדי העירייה ומשפחותיהם. התקיים תרגיל חירום בשכונת צהלה. לא, מתקיים תרגיל חירום בתאריך 25 לאוגוסט של פיקוד העורף בשכונת צהלה. הוא אמור לכלול התמודדות עם טיל קימי עמיד, במסגרתו ישולבו תושבי השכונה בתרגול שיכלול התמגנות בבתים, במרחבים ומגדים, לאחר מכן על פי הוראות פיקוד העורף יציאה מהבתים, התפנות לכנסי תחנות מעבר ושטחי כינוס סטרילים. במהלך התרגיל יופעלו כוחות ורכב הצלה ותשמע צפירת אזעקה בתחומי השכונה.
לקראת התרגיל מבוצעת הסברה לתושבים ובסיומו יהיה מפגש שכונתי לתושבים בבריכה בצהלה. אני רוצה לדווח לחברי המועצה על אירועים בעיר במהלך חודש אוגוסט. במהלך החודש הקרוב יתקיימו בעיר מופעים ופסטיבלים לילדים ולכל המשפחה, ביניהם הפסטיבל הבינלאומי לאנימציה, קומיקס וקריקטורה, שהוא חוגג השנה עשור ומתקיים בסינמטק בין התאריכים 17 עד 21 לאוגוסט. קסם של הגיגה, שהוא חגיגת מחול ותיאטרון לכל המשפחה, מתקיים בסוזן עלם בין התאריכים 23 ל-25 לאוגוסט. פסטיבל ניגובים בנמל יפו בין התאריכים 25 ל-6 לאוגוסט. במסגרתו יואר הנמל יקבל צבעים נוספות על במות, מיצגים, דוכני חומוס, מופעי המונים, שירה בציבור, תוך שילוב סירות בנמל. גן קסום בגן התקווה מיום ג' בין מדי יום ג' בין השעות 18 עד 8 בערב. מ-6 בערב עד 8 בערב מתקיימות הצגות לילדים המתבססות על ספרי ילדים אהובים ומוכרים. במתחן התחנה החדש מתקיים מדי יום חמישי בין השעות 7 בערב ו-12 בלילה במתחם התחנה. יריד מעצבי מוצר, דוכנים, אומנים ויוצרי קונספט, ומדי יום שישי בין השעות 8-3 אחרי הצהריים מתקיים שוק אורגני אורבני בו מציגים מגדלים אורגניים מכל הארץ את תוצרתם ישירות מהשדה, מעדנים אורגניים וטבעיים ועוד. מוכן, אני רוצה להזכיר לכולם שמדי יום חמישי מתקיים הפשפשוק במסגרת שוק הפשפשים, ובזאת סיימתי ואני מודה לשתי פשוט אנחנו עוברים רגע, אתה לא רוצה שינגבו בהם? מה יעשו עם המים כשנשפחים? אנחנו עוברים לסעיף הבא בסדר היום. יש לנו כאן פרוטוקול 23/10 ישיבת ועדת הכספים שהתקיימה בתאריך 13/7. אפשר להצביע לאשר את הפרוטוקול בסדר, בבקשה. אנחנו מצביעים על פרוטוקול ועדת כספים. מי בעד? יעל, דורון, שולה, שמוליק, מסלאוי, קרמלה, חביבה, טיומקין, אסף, אסף, יניב, גפן, בבייוף, זפרני, זפרני, לוברט, תמר, חנה, דן ופאר. כמה יש לנו? צריך 16. כמה יש שם? יש עוד אנשים כאן. מה? קוב רגיל. אין בעיה, בסדר, אוקיי. לא, בסדר, אבל יש קוב רגיל. אנחנו עוברים לסעיף הבא, אישור פגרת המועצה. מחליטה מועצת מכוח סעיף 5. ואחד לא רוצה. לתוספת השנייה, אני צריכה לקרוא את זה בבקשה, לפקודת העיריות, תקנון בדבר ישיבות המועצה והנועל בהן. מחליטה מועצת העירייה שלא לקיים ישיבה מן המניין של מועצת העירייה בחודש ספטמבר 2010. אוקיי, פה אחד? אי אפשר להחליט לכמה שנים. פה אחד, אוקיי. משתנים החגים. הלאה, הנושא הבא, פה אחד. הפעם זה בספטמבר. נושא הבא? הנושא הבא, מינויים ושינויים במועצות מנהלים, לפי הנייר שיש לפניכם. מי בעד? יש מישהו מתנגדים? פה אחד? פה אחד, אוקיי. הלאה? ונאומים מהמקום, האם מישהו... פה אחד. חג שמח, חג שמח לכולם, פגרה נעימה. חג שמח. שנה טובה. אנחנו נתראה רק אחרי ראש השנה, ולכן חג שמח. טוב, כי הם עזבו.